יש כל מיני דרכים להגיע לארצות הברית. I think Israelis who come on this experience become ambassadors between the two communities. זה החוויה הכי מדהימה שהייתה לי. להכיר את העולם, לחיות שם וממש להתערבב בתוך קהילה אמריקאית מבלי לעבור על החוק. המחנה זה תוכנית של קהילות יהודיות שרוצות לעשות איזושהי תוכנית חינוכית שמביאה ילדים ומפגישה אותם עם יהודים בוגרים יותר, מדריכים, ועם חבר'ה מישראל. ידעתי שאני כן רוצה לעבוד עם אנשים, עם ילדים. חיפשתי עבודה שיש בה איזשהו פן חינוכי שהוא קצת אקסטרה. And I fell in love with it, and I went back 6 times as a camper, and then returned for 6 summers as a staff member. Every summer there were a number of Israeli counselors on the staff who really made a big impression on me. אנחנו מחפשים אנשים שעובדים עם ילדים, שעובדים בהדרכה בכל תחום שהוא. כל הסרטים האמריקאים שמראים את המחנה עם האגם ועם הבקתות נץ והחדר אוכל והילדים. And it was fun. It had all the great attributes of a good summer camp. A lake, swimming, boating, sports, arts and crafts. אין משהו יותר קסום מלקום בבוקר בבקתה שלך, בלי פלאפון, בלי כלום. גם היו לימודים מאוד רציניים ביהדות ובשפה העברית. אני בעצם למדתי לדבר עברית במחנה הקיץ. זה לעבוד עם כל סוגי אנשים, כמעט מכל העולם. I loved the feeling of community that it created, meeting other Jewish kids. יצאנו לעשות white water rafting בפנסילבניה וטיול קנואינג בקנדה, עוד טיולים במישיגן, איפה שהמחנה היה. אחרי העבודה במחנה, אחרי העבודה עם הקהילה, לשליחים יש אפשרות עוד חודש שלם לטייל לעבור בתוך ארצות הברית בצורה חוקית. לקחתי אוטו ונסעתי מ-LA, מהחוף המערבי, עד לניו יורק בחוף המזרחי. נסעתי בקליפורניה, עשיתי road trip. ויושמתי Yellowstone, Las Vegas, Grand Canyon. צפון פלורידה, לדרום שממש עד לקי ווסט. יצא לראות כל כך הרבה דברים שהייתי בטוח שיש רק בסרטים. אנחנו לא שולחים אנשים למכור ולא עם עגלות, אלא אנחנו באמת שולחים אותם לעבוד בתחום שקרוב לליבם, לעבוד עם ילדים, לעבוד בהדרכה באופן חוקי לחלוטין. בוסים שמכבדים אותך, מסגרת שמכבדת אותך, צוות שמכבד אותך. אין פה שקרים ואין פה מזימות ואין פה תכחנות. לך תעבוד במחנה קיץ, תראה דברים שאתה לא יצא לך לראות, בטח ובטח שאתה נמצא באיזה קניון. כשחזרתי מהמחנה, התחלתי להסתכל על כל הדברים הקטנים שיש לנו במדינה בצורה הרבה יותר גדולה, מה שאנחנו רואים אותו כמובן מאליו. הבנתי כשאומרים על יהדות ארצות הברית שהיא תומכת בישראל, אז ראיתי את הפנים. And really understanding what's important in the American Jewish community in a way, a lot of Israelis haven't had an opportunity to learn firsthand. יש לי חברויות משם ש... חזקות בצורה שאי אפשר לתאר. The best thing that happened to me is I met my wife there. תמיד יהיה לי את מי לבקר ותמיד יבואו אליי חברים לארץ לבקר. So I always tell my three young daughters, our family exists the way it does and they are here with us because of the summers that we spent together at Old Zangrebi. The summer camp experience is one of the richest ways Israelis and Americans get to know each other. והסיפוק הכי גדול זה הסיפוק של העבודה עם הילדים והדרכה הזאת בתור ישראלי במחנה. התרגשות שיש להם לגבי ישראל זה משהו שכל פעם ריגש אותי מחדש. אני ממליצה בחום להצטרף למשפחה הזאת של מחנות הקיץ. שזה שינה לי את החיים. אם אתה אוהב מה שאתה עושה, אתה לא עובד יום אחד. זה לפתוח לעצמך דלת שפותחת אחריה עוד אין סוף דלתות אחרות. As the U.S. ambassador in Israel, I'd encourage young Israelis who want to get to know the United States to come as summer camp counselors. I think it's a great experience and it'll change their lives.